הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו עומדים היום בעזרת השם, עמודים למד דלת עד למד וב בפרשת קדושים. עוד קוף. ראיה ממנה על מאמר שנקרא הוכח, תוכח את עמיתך. עוד קוף. עוד קוף זאת מפורסמת, שאנחנו מצטטים אותה, או היא מצטטת לא פעם, כי יש בה מוסר גדול לעבודת השם. בואו נראה. לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח, תוכח את עמיתך. פיקוד עדה להוכח על העוד אחתה, למח זלי רחימו סגי. דרחם לי, בגין אלו איתנש, אירו. דה, בקוד שבריך הוא כתיב, כי את אשר יאהב, השם יוכיח. וכמו דיקוד שבריך הוא עבד ואוכח, למען דרחם לי, החיול יפברנש מהאורך, ויוכח לחברי, קוד שבריך הוא במה יוכח לברנש, הוכח לי ברחימו בסיטרה, אי יקבל לי יאות, ואילה הוכח לי בן רחימוי, אי יקבל יאות, ואילה הוכח לי בהתגליה לעינינו דחולה, אי יקבל יאות, ואיליו שרי לי ולא הוכח לי ושפיק לי יזיל ויעביד ראותי. עוד קוף. לא פעם אנחנו לומדים שנכון לא לבקר, לא להוכיח את חבריך, להכיל אותו, לקבל אותו. והנה יש לנו פה הוראה מהזוהר, איך נכון לעשות זאת. ואומר לנו כך, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכח את עמיתך. מצווה זו היא להוכיח אותו שחוטא. תודה. ולהראות לו אהבה רבה שאוהב אותו. כדי שהמוכיח לא יענש. כי בהקדוש ברוך הוא כתוב, את אשר יאהב השם יוכיח. זאת אומרת, שאם מישהו רוצה להוכיח את האחר, אז אתה צריך להראות לו אהבה רבה, קודם כל. למה? כדי שהמוכיח לא יענש. אז יש מצווה להוכיח אותו. כי כתוב, יש מצווה, הוכח תוכח את עמיתך, אבל תעשה את זה כך, שאתה מראה קודם אהבה. אם אתה מוכיח מתוך אהבה, ואתה רואה שהוא עמיתך, אז זה יהיה נכון. מאיפה אנחנו לוקחים דוגמה לזה? כמו שהקדוש ברוך עושה. הוא מוכיח למי שאוהב אותו. כך ללמוד האדם מדרכו זו, והוא יוכיח את חברו שאוהב אותו. הקדוש ברוך הוא במה מוכיח את האדם. אז בתחילה, הוא מוכיח לו באהבה בסתר. אם מקבל תוכחתו טוב, אם לא, איך יודעים אם הוא קיבל את תוכחתו? הוא משנה את דרכיו. אבל אם לא קיבל תוכחתו, הוא מוכיח אותו בין אוהביו. לא ליד כולם, בין אוהביו. אם מקבל טוב ואם לא, הוא מוכיח אותו בגלוי לעיני כל. והרי לכאורה, הוא ילבין פניו. האם כדאי ככה להלבין פניו? ואז זה לטובתו. אם מקבל טוב ואם לא, עוזב אותו ואינו מוכיח אותו יותר. כי עוזבו שילך ויעשה רצונו. וזה מראה שלגמרי
סתר אותו אדם מן הדרך. אז אנחנו רואים שיש הדרגה בתוכחה של האדם. זה מתחיל בו עצמו בסתר, ממשיך לבן אוהביו בגלוי, ואז עוזב אותו. כדאי לו לאדם לקבל את התוכחה בסתר, ושם נתחיל לתקן. סתר יכול להיות גם ממש במחשבתו בינו לבין עצמו, שאף אחד לא יודע מזה, אבל האדם יודע, אז כדאי לא לתקן שם. עוד קוף א', ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עוד קוף א', מקדמת ההודעה לבסיתרה, בגין להוכחה לה או להתארה לה, דלה נדה בברנש, מדיו בין אלה ונה. היא מקבל יאות, ואיליו הודעה לבן הרחימוי בזימנה דחנה רבה אבא ואלמה, יאיב למראין בארסה, ואתו רחימוי לקודש בריך ובודען לה, יאית בחובה דייטוב מיניה ולעיין במילה. היא מקבל יאות, ואיליו הוכח לבית גלה בממונה, בבנוי, דחולה מלחשן עלה, ויתון לגבי. היא מקבל יאות, ואיליו שר אלה מראה למעבד ראותה, ולהתקיף ולהלמין. כי גם נדע יצטריך לה להוכחה לחברה בקדמתה לסיטרה. ותר בן הרחימו לבטר בית גליה, מכאן עולה לה, ישבוק לה ויעביד ראותה. הוא מפרש דבריו. בתחילה מודיעו בסתר, להוכיח אותו או לעוררו כדי שלא ידע אדם. וזהו בינו לבינו. אם מקבל תוכחתו טוב. ואם לא, מודיעו אותו בן אוהביו. מה זה בן אוהביו? בזמן שכהן גדול היה בעולם, נותן עליו מחלה במיטתו, לאותו אדם שפגם. ובאים אוהביו של הקדוש ברוך הוא, ומודיעים אותו. אז בין אוהביו, הכוונה היא לא אוהביו של האדם שפגם, אלא בין אוהביו של הקדוש ברוך הוא. ומודיעים אותו שאם יש בו אבון, ישוב ממנו ויעיין במעשיו. אם מקבל טוב, ואם לא, מוכיח אותו בגלוי. איך? שמענישו בחספו, בבניו, שהכל מתלחשים עליו ובאים אליו לעוררו בתשובה. אם מקבל טוב, ואם לא, מתחיל אדונו לעשות רצונו. ואינו מתקיף אותו יותר. לעולם. כן, זה צריך להוכיח את חברו. בתחילה בסתר. אחר כך בן אוהביו, ואחר כך בגלוי. כאן ולהלאה, אם לא רוצה לקבל את ההוכחה בגלוי, יעזוב אותו ויעשה כרצונו. כל אדם יראה שאם הוא רוצה שיעזבו אותו כבר מהתוכחה, הוא בעצם רוצה להמשיך לעשות כרצונו בלי לקבל את התוכחה. הוא עלול לצאת מהקשר עם השם. קרוב בית. הרב, כתוב כי את אשר יאהב השם יוכיח. איך יודעים אם זה תוכחה של אהבה או תוכחה של חטא? תמיד זה תוכחה של אהבה מאת השם. גם אם בן אדם חוטא, אם הוא לא חוטא אין מה להוכיח אותו. רק אם הוא חוטא יש להוכיחו. רק ההוכחה באה מהקדוש ברוך הוא תמיד באהבה. אצל בני אדם היא לא תמיד באה באהבה. לכן הוא מורה לנו הכתוב. שאנחנו קודם כל נפגין אהבה, ואיך נעשה את זה? על ידי זה שנעשה את זה לאט לאט. קודם כל בסתר, אחר כך בין אוהביו, אחר כך בגלוי. ואם גם זה לא רוצה, אז לעזוב אותו. שאדם לא רוצה. אז אם אני מבין נכון, העניין של את אשר יאהב זה תמיד באהבה? תמיד מתוך אהבה באים התוכחה? של הקדוש ברוך הוא כן,
שבין אדם לאדם לא תמיד. איך בין אדם לאדם ידע הוא עצמו? פעם נתנו תרגיל כזה, שאם אתה רוצה להוכיח מישהו, קודם תקנה לו מתנה. תקנה לו מתנה ואז תוכיח אותו. ואז אתה תדע שאתה אוהבו. אבל קשה לאנשים זה. אדם רוצה להוכיח את אשתו, כל פעם שאתה רוצה להוכיח אותה, קנה לה מתנה ואז תוכיח אותה. הרבה כסף. אני לא אמרתי בכמה כסף לקנות מתנה. זה כבר נשמע לך הרבה. יכול להיות 5 שקלים, יכול להיות 10 שקלים, יכול להיות פרח, 4.5 שקלים. יכול להיות שיר. 22 אגורות. אבל זה כבר נראה לך הרבה כשאומרים לך להביא מתנה לאשתך. עוד קוף ב'. עוד קוף ב'. ועל דק תהיה הוכח תוכיח, הוכח בסיטרה, דליין דה בברנש, תוכיח בין חברוי ורחימוי, את עמיתך בהתגליה, ועל דק לא כתיב בקדמת התוכיח אלא הוכח, תו הוכח יהיו ברנש דייחסוף, לא יהיה מלא ולא יוכיח לי אפילו בסיטרה, אלא יהיה מקמי. כמאן דה משתה במילין אחורנין, ובגוי נון מילין, ידקר מאן דה עבד ההוא חובה ובוכח וכך, וגין דיו ידע בגרמה וישתביק מהו חובה ועל דה הוכיח, ואיליו תוכיח. ובתר את עמיתך בהתגליה מכאן ולא, ולא תיסע עליו חטא. ועל כן כתוב הוכח תוכיח, שפירושו הוכח, היינו בסתר. שלא ידע בן אדם. אז הוכח, זה לשון נסתר. מצד מושא הפעולה. תוכיח זה כבר לשון של גילוי. זה... לכן אומר תוכיח, היינו בין חבריו ואוהביו. את עמיתך היינו בגלוי. אבל כן לא כתוב בתחילה תוכיח שפירושו בין חבריו. אלא הוכח בסתר עוד הוכח אם הוא אדם שמתבייש, לא יאמר לו ולא יוכיחו אפילו בסתר. אלא יאמר לפניו כמי שמספר את דברים אחרים. אם... ספר על נועם אלימלך, כשהיו באים אליו, היה רוצה להוכיח מישהו, היו באים אליו, המזמין את הבן אדם לסעודת שבת, נאמר, ומדבר על עצמו ואומר, נגיד הבן אדם הזה, מתנהג לו יפה עם למתו. אז הוא אומר על עצמו, אני חייב לשפר את דרכי עם בני משפחתי, אני חייב להיות אדם יותר אדיב, ואני לא יודע למה אני מתנהג ככה. אדם היה שומע ומשליך את זה על עצמו. משה, אם ילדיך ראובן ושמעון, אחד, אתה רואה שלא סידר, הוא השאיר דברים, נגיד השאיר את נעליו על השטיח, אז אתה אומר לו, אולי אתה יכול להגיד, אתה אומר לרובן שישיר, אולי אתה יכול לקרוא לאחיך שמעון, שאני ביקשתי שיקח את הדברים שלו למקומם. והילד מבין מעצמו שזה בעצם שלו, והוא לא אומר לו, כאילו הוא לא יודע שזה שלו. אז זה כמו בסתר. אז אומר, אם הוא אדם שמתבייש, לא יאמר לו ולא יוכיח אותו אפילו בסתר, אלא יאמר לפניו כמי שמספר בדברים אחרים. ממש יפה. ובתוך אלו הדברים יזכיר מי שעשה אותו עוון, הוכר וכך, כדי שהוא יבין בעצמו ויעזוב אותו עוון. אבל כן הוכח, ואם לא תוכיח ‫לאחר כך, בגלוי, את עמיתך, ‫דיינו כנל, כאן והלך, ‫לא תיסע עליו חטא, ‫לא יוכיחו יותר,
לא קיבל, זה כבר בינו לבין קונו, לך אין מה לעשות יותר. הוכחת אותו, זה מה שרוצה לעשות. לעתים אפילו כועס עליך שאתה מעיר לו, אז אתה עוזב אותו. קוף גימל. קוף גימל. דבר אחר ולא תיסע לב חטא, דעה כיוון דברנה שוכח לחברי והזדמן להוכחה לבית גליה, לא יסלק עמי ההוא חובה דעבד, דעשיר לוודאי, אלא יהיה מסתם, ולא יסלק עלו יהוא חובה בית גליה, ולא ירשים עלו יחובה דקוד שבריך הוכס על יקרי דברנש, אפילו בחי הוויה. ולא תיסע עליו חטא. כי אם אדם, זה דבר אחר, כן, עוד פירוש. כי אם אדם מוכיח את חברו ונזדמנו להוכיחו בגלוי, לא יזכיר לפניו אותו אבון שעשה. כי אסור לו ודאי, אלא שיאמר סתם. ולא יזכיר עליו אותו אבון שעשה בגלוי. ולא ירשום עליו האבון. כי הקדוש ברוך הוא חס על כבוד בן אדם, אפילו על הרשעים. שלא תגידו רשע, אז אפשר לרמוס את כבודו. הקדוש ברוך הוא, חס. כבוד לזולת זה דבר חשוב וגדול. עד כאן ראיה מהם. עוד קוף דלת. עוד קוף דלת. פתח ואמר, ויהי כל השופר הולך וגומר, ויהי כל השופר, אחא התפלגו ספרי קדמאי וכולי. עד דעתו רבי אבא ורבי יהודה, והודו לה לרבי אחא. פתח ואמר, ויהי כל שופר הולך וגדל. אז כתב פה בסוגריים, כבר נתפס זה, פרשת ויקרא, מאות פה עד עוד קוף תת. עד איתו רבי אבא ורבי יהודה ועוד אולי לרבי אחר. מובא כאן סיום המאמר שכנראה הוא חסר שם. אוקיי. מאמר כלאיים ושעטנז. עוד קופי. עוד קופי. קמו. עד דאב ואז לאמר רבי לזר, לא תלך רכיל בעמך, לא תשנא את אחיך, לא תשנא את אחיך, ולא תיקום ולא תיתור. אהו קים נלון, וכולו אתרו עליו חבריה, אבל נמא מילה בפרשתה דל, כתיב את חוקותה תשמורו, בהמתך לא תרביע כלאיים, מסתך לא תזרע, כלאיים ובגד, כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. קמו רבי אבא ורבי אחא ורבי יהודה, הנזכרים שם במאמר, כמו שהביא קודם. בעוד שהיו הולכים, אמר רבי אלעזר, הולכים בדרך, מדברים דברי תורה. כתוב, לא תלך רכיל בעמך ולא תשנא את אחיך, לא תיקום ולא תיתום. כבר העמידו את זה. ובכולם נתעוררו החברים. אבל נאמר דבר בפרשה זו, כתוב, את חוקותיי תשמורו, בהמתך לא תרביע, בלי עת. חוקותיי תשמורו, בהמתך לא תרביע, כלאיים, בשדך לא תזרע כלאיים, ובגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. מה אלה ההוראות? על זה רוצה לדבר, על עניין הכלאיים. עוד קוף וב. עוד קוף וב. פתח רבי אלעזר ואמר, אתם עדיי נאום השם, ועבדי אשר בחרתי למען תדעו ותאמינו וגומר. אתם עדיי, אלינו ישראל ותנינן, אלינו נשמיה וערה, דכתיב העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. אבל ישראל אלינו סעדין אלין על אלין, ושמיה וערה וחולה סעדין עליו. ועבדי אשר בחרתי די יעקב, דכתיב ואומר לי עבדי אתה ישראל אשר בך את פער. וכתיב, אתה אל תירא עבדי יעקב, וידע אמר לדוד. ודוד עבדי יקרא, דכתיב, למעני ולמען דוד עבדי, אשר בחרתי, דוד עילה.
פתח רבי אלעזר ואמר, אתם עדיי נאום השם ועבדי אשר בחרתי, למען תדעו ותאמינו, יגומר. אתם עדיי אלוהים ישראל, ולמדנו. אלוהים שמיים וארץ. שכתוב, העדותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. אנחנו רואים שהשמיים והארץ הם עדים, אבל ישראל הם עדים אלו על אלו, והשמיים והארץ והכל עדים עליהם. אז ישראל מעידים אחד על האחר. מה זה ועבדי אשר בחרתי? כתובתם מדיינו משם, ועבדי אשר בחרתי. זה יעקב. שכתוב, ויאמר לי עבדי, אתה ישראל, אשר בך אתפאר. וכתוב, ואתה אל תירא עבדי יעקב. ויש אומרים שזה דוד, ודוד נקרא עבדי. שכתוב למען, למעני, ולמען דוד עבדי. אם כך ועבדי, הכוונה על יעקב. עכשיו בחרתי את זה דוד. זה דוד העליון. דיינו מלכות. כמו שלמדנו שיש מבחינת דוד בשמיים, בעולם העליון. ויש דוד בארץ. שתי הבחנות. אז אתם מדי זה ישראל. אתם בוודאי. אתם עדיי, לא בוודאי, אתם עדיי. כן. מה זה ועבדי אשר בחרתי? זה יעקב. אוקיי. אז זה אומר, קופזיין. עוד קופזיין. למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני הוא. מהי כי אני הוא? והתראיתי בהו דוד ובהו יעקב. הנה הוא ממש. לפעלה לנו נוצר כל, ותנין הנקירה קודש בריך הוא ליעקב כל, לכתיב, ויקרא לו, אל אלוהי ישראל, קודש בריך הוא, יקרא ליעקב כל. עדה עוד יכתיב, לפעלה לנו נוצר כל, ואחרה אלו יהיה. ובגין כך, אני הוא קולה. עמד יתמר, ואחרה אלו יהיה, דע דוד אחי יקרה, ולאו יתבטרי אחורה. למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני הוא. שואל, מה הוא כי אני הוא? הוא משיב, כי אני הוא שבחרתי באותו דוד ובאותו יעקב, כך אומר הקדוש ברוך הוא. שלא תחשבו שזה משהו שלהם פרטי, אני הוא ממש, כלומר, אני כולל יעקב ודוד, שיעקב הוא סוד זעיר אנפין, שהוא סוד הוא, ודוד הוא סוד מלכות. שהוא סוד אני. כשנאמר אני הוא, אז מי זה אני? דוד. ומי זה הוא? יעקב. אז לכן, הם נקראים יעקב ודוד, אני הוא. וממש הקדוש ברוך הוא בשכינתו. לפניי לא נוצר אל, שלמדנו. קרא הקדוש ברוך הוא את יעקב כל. איפה למדנו זה? ויקרא לו כל אלוקי ישראל. הרי שהקדוש ברוך הוא, קרא את יעקב כל. זה שכתוב, לפניי לא נוצר אל, ואחריי לא יהיה. שום זה אני הוא, הכל, כמו שאמרנו, ואחריי לא יהיה, כי דוד נקרא כך, כי המלכות נקראת גם כן אל, וזירן בן מלכות שהוא סוד אני הוא, הם אחד, ולא יש אחריו. מה רוצה לספר לנו בזה?
אז על דוד אומר, זה עבדי אשר בחרתי. וגם אומר שזה יעקב. והם נקראים אני הוא. אני רוצה לומר שהם אלה שמבטאים אותי למטה. עוד גוף חטא. עוד גוף חטא. תחזי, קראת ברק עוד שבריך הוא אלמה, תקין כל מילה ומילה, כל אחד ואחד בסתרוי, ומה נעלה יוכלני להין, ולת לך אפילו יסבא, זהירה בערה, דלת לחילה אילה לאלה. בכל מה דעבדין וכל אחד ואחד, וכל מה דכל אחד ואחד עבד, קולה ובתקיפו דעי חילה אילה, דמנה עליה לאלה. יכולו נימוסין גזירין מדינה, על דין הנטלין ועל דין הקיימין, לית מן דנפיק מן קיומי לבר. בורא, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, התקין כל דבר ודבר, כל אחד ואחד מהצד שלו. אין מה להתלונן, שם אותך בדיוק במקום שאתה צריך. מי? הקדוש ברוך הוא. או בימין, או בשמאל, שזו החלוקה הגסה. אז תאמר אולי, אבל אין לי כוח. לעשות את העבודה. אז הוא אומר, פקד עליהם כוחות עליונים. דהיינו, יש כוח לכל אחד לעשות בדיוק את התפקיד שנתנו לו לעשות. ואין לך אפילו עשב קטן בארץ, שאין עליו כוח עליון למעלה, בעולמות העליונים. והעולמות העליונים, וכל מה שאנחנו עושים בכל אחד ואחד, כל מה שכל אחד ואחד עושה, הכל הוא בהתגברות של כוח העליון הממונה עליו למעלה. כשהוא מתגבר, הרי הכוחות באות מהקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו. אין כוח מלבד כוח הבורא. יש את הכוחות שהוא נתן לממונים, כדי שיהיו שליחיו, מלאכים, כוחות, ממונים, על כל דבר ודבר. כשאדם רוצה לפעול, הוא צריך לעורר את הכוחות הללו. וכל המנהגים שבהם נחתכים הדין על הדין נושאים ועל הדין מתקיימים, אין מי שיוצא מקיומו לחוץ. אז אם בן אדם אומר לי יורי ואני עשיתי אני, אומרים לו תדע לך כתוב בזוהר הקדוש שכל דבר, כל אחד ואחד שעושה איזשהו מעשה, כלשהו, ימין, שמאל, מה שעשית. איך זה בא? על ידי התגברות של כוח העליון. עכשיו, צריך לעורר את הכוח העליון הזה. אם אתה מעורר אותו לדברים טובים, מצוין, אם אתה מעורר אותו לדברים רעים, אוי לך. קופטט. עוד קופטט. מכל וממנן מן יום עד יתברי אלמה, התפקדן שלטונין על כל מילה ומילה, וכל נתלין על נימוסה אחורה ילעד, ונתלין כל אחד ואחד. ומה דכתיב, ותקום בעוד לילה ותן טרף לביתה בחוק לנערותיה. כבן הנתלין נאו חוק, כולו יקרון חוקות. והוא חוק, ידי תהיב לאו מנשמי הקעתי. וכדי נתקרון חוקות שמיים. ומן עלן דמין שמיים הקעתי, הנכתיב כי חוק לישראל הוא. וכל הממונים, מיום שנברא העולם, נתמנו שליטים על כל דבר ודבר. יש סדר בעולם, הקדוש ברוך הוא. קבע את הסדר הזה, וכולם מתנהגים על פי חוק אחד עליון שמקבל כל אחד ואחד. זאת אומרת, כשאנחנו רואים על ידי חוק אחד עליון, מהו? על פי איזה חוק? על פי התכלית שצריכים להגיע להטבה השלמה. זה החוק שמוביל. כמו שכתוב, אתה קום בעוד לילה. ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. כיוון שמקבלים חוק הזה נקראים כולם, כל הממונים חוקות וחוק, הוא הניתן להם משמיים, דהיינו מהתכלית. וזה שאמרנו, אם בחוקותיי תלכו, דיינו, תפעלו לפי הכוחות שאני נתתי לכם. אל תחפשו מה שלא מגיע לכם. והכן נקראים חוקות שמיים. ומאין לנו שבאים מן השמיים? כי כתוב, כי חוק לישראל הוא.
ומאיפה בא הכוח של ישראל? מקרב אמצעי שנקרא ישראל, זירנפין למעלה. מהכוח הזה בא האפשרות לפעול בעם ישראל. עוד קוף יוד. עוד קוף יוד. קלדה כתיב את חוקותה תשמורו בגין לכל אחד ואחד ממנה למילה ידיעה באלמה ברוך חוק. בגין כך אסיר למחלב זינין, לילה זינה בזינה אחורה, בגין דה העקר לכל חילה וחילה מהטריו, ואחיש פומבי דה מלכה. ועל כן כתוב את חוקותי תשמור, משום שכל אחד ואחד ממונה על דבר ידוע בעולם שבחוקו. זה דבר משמח. יש תכלית בעולם, יש סדר בעולם. רק צריכים להיות גלויים אליו, להיפתח אל הסדר הזה. משום זה אסור להחליף המינים, ולהביא מין במין אחר. למה? כי כל מין במין שנעשה, הוא נעשה בדיוק לתכליתו. אתה מחליף אותו במין אחר, הוא לא עושה את עבודתו. כמו שתשים את הגלגל בתור קרבורטור באוטו, הוא לא עושה את עבודתו. ניתן כוח לגלגל להיות גלגל, ולא משהו אחר. פה אומר, למה לא להחליף את המינים? משום שעוקר כל כוח וכוח ממקומו. הוא מכחיש הפרסום של המלך. כי הרי איך מתפרסם המלך? אם פועלים את רצון השם. פומבי פירושו גלוי ופורסם כמו שעשה עמו בפומבי. עוד קוף יוד א', קוף יוד א', קיליים, מהו קיליים? כמאן דיהיב אחורה בבי מטרה, כדת אמרת אל בית הכלא, בגין דלה למאבד מידי, קיליים מניעותה דמנה לכל אלון חלין מעביתה דלהון, קיליים ירבוביה, דעבד ירבוביה בחילה דלאלה, ואחיש פומי דמלכה כמד יתמר, וברית קיליים שעתנז לא יעלה עליך. שואל מהו קיליים? הוא משיב. פירושו, כמי שנותן חברו בבית האסורים. כדי שלא יעשה כלום, כמו שנאמר אל בית הכלא, וכליים פירושו, גם כן כמו בית הכלא. אבל בלשון רבים, כליים. כליים מלשון כלא. שפירושו, מה זה כלא? מניעה. שקולעים אותו כדי שלא יוכל לפעול. שמונע את כל אלו הכוחות מעבודתם. כלאיים פירושו הערבוביה. כי עושה הערבוביה בכוח העליון, הוא מכחיש פרסום הלב, המלך. כן, זה הולך יחד. אם אתה עושה ערבוביה בכוח המלך, בכוח העליון, שהקדוש ברוך הוא נתן את הכוח המסוים, נגיד לאישה, את הכוח המסוים לאיש, את הכוח המסוים לילד, את הכוח המסוים לאבא, ואם אתה לא פועל את הכוח הזה, או פועל כוח אחר במקומו, אז אתה עושה ערבוביה בכוחות העליונים. כמו שנאמר, ובגד כליים, שעטנז לא יעלה עליך. למה? כי זה מבלבל את הכוחות. כל אחד צריך להשתמש עם הכוחות בדיוק שניתנו לו למען המטרה שלשמה הוא צריך. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כיצד נכון לאדם להוכיח את אמיתו? הווה אסמכתאות לכך, שאלה שנייה, מכאן אנו למדים כי הקדוש ברוך הוא
חס על כבוד בן אדם, על כבוד כל אדם, לא בן אדם, על כבוד כל אדם, אפילו על הרשעים. שאלה שלישית. מי הם עדי השם? שעליהם כתוב, אתם עדי. שאלה הבאה, כיצד התקין הקדוש ברוך הוא את המינים השונים בעולם? ואילו כוחות נתן עם כל אחד, לכל אחד מהם? וכיצד זה קשור? לציווי שלא לעשות כלאיים. עד כאן היום, תודה רבה.